הייתי עם הבת שהתחתנה לפני שנה. והנה המשפחה עם הילדים. הנה אני עוד לא לקחתי. רוצה לראות אותי עם שיער? כן. אז רגע. Oh, you see, I forgot. I forgot that I can't walk. וזה מטריף אותי. זה מטריף אותי. אבל לא מספיק שאני אקח את הכדור. היה החלטה שלה להיות עם הכובע ושיער או בלי בשביל הרעיון. Hello. רבקה ספרונג ממודיעין חגגה לו מכבר יום הולדת 70. היא נשואה לפרופסור צ'רלי ספרונג, לשעבר מנהל היחידה לטיפול נמרץ בבית החולים הדסה עין כרם. יש להם 3 ילדים ו12 נכדים. האחרון נולד במזל טוב ממש לפני חודשיים. זה התינוק החדש. לפני כ5 שנים חלתה רבקה בסרטן הריאות שלא מעשנים, ומאז הוא שלח גורות למוח ולעמוד השדרה. היא עברה את כל הטיפולים האפשריים וללא הצלחה. למה את הכי מתגעגעת? To be able to get up and get what I want. אני אישה כל כך אקטיבית, פילאטיס, אני רוקדת ריקודי עם 35 שנה. אני הכי בכושר שיכולתי להיות. אז להיות עצמאית, זה בטח. רבקה החליטה החלטה אמיצה ולא קלה. לעבור לטיפול פליאטיבי. טיפול שמתמקד במניעת סבל ובשיפור איכות החיים, ולא מנסה לעצור או לרפא את המחלה. המראות הקשים של חולי קורונה, שמתים בודדים במחלקות האשפוז, גורמים כעת לשינוי הגישה בקרב הנוטים למות, והטיפול הפליאטיבי, שמוכר כבר שנים, הופך למקובל ומדובר יותר ויותר. אני זוכר כמו אתמול. זה היה 16 לינואר, ואותו בוקר היא הייתה אמורה להגיע להדסה בשביל ההבחנה ולעשות הקרנות, והיא אמרה לי הבוקר, אני לא יכולה, אני רוצה הוספיס עכשיו, אני לא יכולה להמשיך ככה בלי לישון יום ולילה. היא רצתה למות כבר. הרגשתי שאני לא יכולה, אני לא חיה. אז מה שאני אומרת, עם כל מה שיש לי הטוב, ביום ראשון הזה, אמרתי, I couldn't enjoy life, I couldn't get the benefits. אנחנו מסתכלים על כל הנסיעות, הבינו את הגוגל הום, וזוכרים את כל הטוב שהיה לנו. ובתוך כל זה, יש גם פחד? תשמע, בתוך כל זה יש לי את הדמעות שלי, אני אגיד לך מה שאמרתי לבן מספר 2 שלי, והוא אמר לי, אמא, רציתי להגיד לך את זה הרבה זמן, ולא יצא לי, אבל אני רוצה להגיד לך שאנחנו, הילדים, לא רוצים לראות אותך סובלת יותר מדי. ואל תעשי את זה בגלל שאת חושבת שאנחנו לא יכולים להסתדר עם המצב. הוא אמר לי את זה עם הדמעות, ואז הוא אמר, כי את תמיד תהיי איתי, את נמצאת בתוכי. היי דפנה. היי, מה נשמע? טוב, אנחנו נפגשים אצל רבקה עוד מעט. רציתי לדעת אם יש לך איזשהם דגשים, משהו חדש קרה, דברים שחשוב שאני אשים עליהם לב בביקור. אני חושבת שהיא הרבה יותר ריאליסטית ומקבלת את המצב שלה. הוא עוד צריך לעבור כברת דרך. אחלה דפנה, תודה רבה, ניפגש שם. דוקטור רוני צבר הקים ב-2005 את חברת צבר רפואה, מערך האשפוז הביתי הגדול בישראל, והוא המנהל הרפואי. אני חושב שהיא אישה שבאצילות מאוד גדולה מנהלת כרגע את השלב האחרון של חייה. זה הדבר אולי הכי משמעותי, מאוד מאוד קשובים לרצונות שלה. היא במרכז בתוך המשפחה, שזה בעצם אולי הדבר שהכי קובע אם אדם בסופו של דבר ילך לעולמו שלב או לא. בכל רגע נתון צבר מטפלים בכ-2,300 חולים בביתם
ב9 מחלקות שונות. מהוספיס ביתי לנוטים למות ועד לשיקום ולחולים כרוניים. את השירות מממנות קופות החולים. שלום. היי. בוקר טוב. היי צ'רלי. היי. איך את מרגישה הבוקר? יום כזה שאני מרגישה בבוקר שאני כבר יכולה להגיד, יש לי אנרגיה, זה כיף. וזה דבר שאני לא רגילה. לפני שרוני הגיע, אני אמרתי לה, רבקה, המצב קשה, את סובלת יותר מדי, ואת צריכה לחשוב על עצמך, ולא רק על הילדים, ולא על כולם האחרים. ואני חושב למחרת, היא סוף סוף חשבה שסוף סוף אני באמת צריכה לחשוב על עצמי. המושג הנכון הוא בחירה. זה לא הוגן לבוא אליה ולהגיד, אל תיכנעי, אל תרימי ידיים. היא לא עשתה שום דבר שהוא לא בסדר, שיש פה כניעה והרמת ידיים. היא פשוט בוחרת בשלב מסוים להגיד, אני בוחרת לעבור לטיפול בנוחות ובמניעת סבל. יש לי שאלה שהיא קשה, אני אעז לשאול אותה. אם הייתה לך אפשרות חוקית לקחת תרופה שמסיימת את החיים, האם היית בוחרת בזה? ההורים שלי לא זכו לזקנה טובה. אמא שלי בגיל 68 קיבל דיאגנוזה של אלצהיימרס וחיה 12 שנים בלי לדעת למה אני כל כך נחמדה אליה. זה היה טראומה. אז אני 14 שנים טיפלתי בהורים בסוף חייהם, ואני בחיים שלי אמרתי, אני לא אגיע לזה. אז אני התפללתי מאלוהים, רק לא אלצהיימרס. אז אני קיבלתי את my wish. שכחתי לבקש, גם לא סרטן, מה אני אעשה? I got my wish. היא הייתה אמורה להיות בת 93, בשבת הזאת. מבחינת הראש, הצלילות, היא הייתה צלולה עד הרגע האחרון, עד השנייה האחרונה. מבחינה גופנית זה כבר לא היה כל כך מוצלח. היה לה קשה בשנים האחרונות, מאוד קשה. אמיר נוימן ואחיו סעדו את לאה עימם עד הרגע האחרון. לפני כחודשיים היא מתה בביתה, במיטה, מוקפת בילדיה. היא דיברה על זה שהיא כבר לא יכולה, ועל זה שהיא מיצתה את החיים. פעם הלפני האחרונה שהייתה בבית חולים, היא הגיעה לידי עימות עם מנהל מחלקה, כשהיא אמרה לו, אני לא מוכנה לעשות בדיקות, והוא אמר לה, את חושבת שאת מלכת אנגליה? היא אמרה לו, לא, אני אישה בת 93, מסיימת את חייה. והיה לו קשה מאוד לקבל את זה. שלום, אני סימן. וואו, שלום חמוד שלי. וכשאימא שלי אמרה, אני לא רוצה לסבול, אז חשבתי, מה אנחנו עושים? מה אני עושה? איך? אני לא יודע. אני לא יודע לעשות את זה. ואז מצאתי את סיוון. סיוון תמיר משגב היא אחות מוסמכת תומכת לידה, שעשתה הסבה לתמיכה בנוטים למות. שאלתי אותה אם היא רוצה למות. את דמיינת? אם היא רוצה למות. אז הייתה לה נהרה על הפנים, כאילו הצעתי לה ניסויים. אתה אומר נלחם בסרטן על אנשים בני 90. עכשיו, לא שאני, כן, חלילה, אני לא אומרת שום דבר על הגיל, אבל עד איזה גיל תגיד נלחם? זאת אומרת, ממשהו בסוף צריך למות, לא? צריך למות ממשהו בסוף. כשמדובר באישה בת 93, אני יכול להבין את העמדה של אמיר ושל לאה, שאמרה, לא רוצה יותר לסבול, לא מעניין אותי להמשיך את החיים. אבל מה כשמדובר בגיל 17, ילד בן 17? אני המטופל הכי צעיר שלי היה ילד בן 3, שהיה לו סרטן במוח, וההורים שלו היו איתו כמובן ב-MRI ובניתוחים בבית חולים, ובאיזשהו שלב הבינו שזה לא הולך להיות, זה לא הולך לקיור, מה שנקרא בשפה הרפואית, זה בריא הוא לא יהיה. הם היו ממש צריכים להילחם בבית החולים, שייתן להם לקחת את הילד הביתה, והוא מת בזרועותיהם בבית. זה... שלום! שמואל. שמואל, שלום שמואל. מה שלומך?
שלום אבא. זה אמיר פה, שמואל. הרגשתי שאני נסע בבית. הוא יודע שזה כתבה עליה? לא. לא ממש. סיוון שחררה אצלי גם משהו. לא רק את אימא שלי היא שחררה אותי. יש משהו בתפקיד שלי שהוא אותו תפקיד. גם ליד אישה שיולדת וגם ליד אישה שנפרדת מהחיים. התפקיד שלי הוא אותו תפקיד. להיות מסוגלת לעמוד שם ולהגיד, זה ממש בסדר, הכל בסדר. אני עובדת הרבה מאוד עם הטבע, עם אנשים בסוף חיים. הם לפעמים יושבים בחדר, אנחנו מביטים דרך החלון, ואני נותנת להם להסתכל על העולם בעיניים של חיים, מוות ונצח. זה כלי מאוד חזק מהליווי הרוחני, שעוזר לך להבין שאתה חלק ממשהו גדול. מהניסיון שלי זה עוזר המון לאנשים להתפייס עם המוות, לא להרגיש שהוא סופי, להרגיש שהוא חלק מהחיים. יעל מס יושבת ראש משותפת בעמותת ליווי רוחני, מיזם שצבר תאוצה עם הופעת הקורונה. היא מלווה אנשים גוססים אל מותם, מדריכה אותם ואת בני משפחתם בתהליך הפרידה והמוות. אני מאמינה שברגע המוות צריך שם מישהו ולא רק בן משפחה, כי בני משפחה צריכים להיות אבלים, כואבים, מותר להם להתפרק, אלא מישהו שיכול לעמוד שם עם שתי ידיים בטוחות ולהחזיק את הדבר הזה. לצערי אני ליוויתי את ילדתי לפני 22 שנה, היא הייתה בת 4 ושבוע. היא התחילה להיות חולה בגיל 2. במשך שנה אני נלחמתי כי רציתי למצוא את כל התרופות שבעולם, וכשהבנתי שלא תהיה תרופה, עשיתי מסע פרידה של שנה, שלי, של המשפחה, ושחררתי אותה ונפרדתי ממנה בבית, שזה באמת אז היה מאוד נדיר, במיטה שלה, עם הבובות שלה, בידיים שלי. והיום, אחרי כמה שנים שאני כבר עובדת עם משפחות, אני שומעת מאנשים שכשהם מצליחים לשחרר את האדם הקרוב אליהם ולעשות תהליך פרידה, יש איזושהי נחמה לאורך זמן. כשהיא עצמה את העיניים, אני הרגשתי סוג של happy end. זו תחושה שהיא ניצחה את המערכת, ואנחנו הצלחנו לגרום לה לעשות את זה. ועמדנו בהבטחה שהיא לא תסבול ושהיא תמות במיטה שלה. אני לא חושב שצריך יותר מזה. ב-2005 חוקק בישראל חוק החולה הנוטה למות. פרופסור ספרונג, בעלה של רבקה, היה חלק מהצוות שניסח אותו. החוק מגדיר באופן ברור מהן הזכויות של אדם בסוף חייו, וכולל בתוכו את הזכות להימנע מטיפול רפואי, ואף להפסיק מתן טיפול רפואי שכבר החל. אסור בשום צורה שהיא לבצע כל פעולה שמטרתה קיצור החיים, ויחד עם זאת חובה עלינו כצוות רפואי להיות מאוד פרואקטיבי בלמנוע סבל בסוף החיים. בעצם מה שצריך לתקן זה לא המדינה, זה לא החוק. מה שצריך לעלות באופן בדיוק, זה להעלות את המודעות באופן דרמטית בקרב הצוותים המטפלים. רציתי רק להראות לך את הספר, דיברנו עליו בביקור הקודם, בין החלמה לריפוי. תודה על הזכות להכיר אתכם. אפשרתם לי ולצוות להיות חלק מהמסע שלכם בין החלמה לריפוי. בברכה רוני. אני מרגישה מחוברת אליך. אז איזה כיף יש לי. כל בוקר אני יוצאת החוצה, יש לי ציפורים, ובערב אני מקבלת שקיעה הכי יפה בעולם. אז יש לי את הכל פה. פשוט זכיתי בחיים באמת. אפילו בדברים הלא טובים זכיתי שמקבלת
בטיפול כל כך טוב, לא כל אחד זוכה. טוב, מתחיל להיות קר. Should I do a jig? Yeah, do it.